אחרי חודשים בהם כלי הרכב נסעו ברחובות ישראל וצילמו את כל מה שהם ראו שם, גוגל השיק היום באופן רשמי את שירות גוגל סטריט ויו בישראל, ומעכשיו אתם יכולים לצאת לטייל בתל אביב, ירושלים, חיפה, בספארי, בלי לצאת מהבית. אנחנו ממצבים את עצמנו כעיר תיירות, כרגע נמצאים בבנייה כ-40 מלונות בעיר, והשיווק הבינלאומי הוא שם המשחק. והסטריט ויו מאפשר לנו שיווק בינלאומי בצורה הכי עוצמתית שרק יש, וזאת הסיבה שנרתמנו ראשונים להיכנס לפרויקט הנהדר הזה. כרגע אני במסע ומתן איך לתמיע עוד מסלולים וסיורים מאוד מאוד מיוחדים על כל המערך הזה של הסטריט ויו, ואני בהחלט חושב שזכינו. האתרים שמאוד התרגשתי לראות אותם כאן, זה קמפוס הנמל החדש של העיר התחתית, שמקבל פה עוצמות בלתי רגילות, וכמובן המבט הרגיל ממרום הכרמל שאין שני לו. החשש הכי גדול של אנשים עם מוגבלות זה ללכת לאנשהו ולהתבאס ולהתאכזב שאי אפשר להגיע לאן שרוצים. בגלל שטויות, בגלל חוסר חנייה, הנמכת מדרכה לא טובה, מדרגות בכניסה. סטריט ויו מאפשר לי כבר מהבית להיכנס, או מכל אפליקציה להיכנס מראש, להסתכל איפה אני אכנה, איך אני אתנהג על המדרכה, איך אני אגיע, אם יש מדרגות או אין מדרגות, אם החניון גבוה או נמוך, זה פשוט לייצר מצב שאני אדע ללכת למקומות שכן נגישים, לעומת לא ללכת למקומות שלא נגישים, כל זאת תוך מניעה של אכזבה. זה פשוט ישפר את איכות חיי אנשים עם מוגבלות בישראל.